איך הפכתי את השיר הזה יום אחד אולי אפרוס כנפיים לגרסה הזאת? יום אחד אולי אפרוס כנפיים. הפרסומת היא פרסומת ל-BYD, רכב חשמלי, והיה חשוב לי שתהיה איזושהי תנועה בתוך הגרסה הזאת של השיר של מרגול, וגם רציתי שזה יהיה ביצוע סופר סופר שונה ולא שגרתי, אז חיפשתי איזשהו אלמנט שישדר תנועה. בשביל לשדר תנועה הייתי צריך קצב 4 to the floor כזה, synth wave. גם יש פה איזה אלמנט אחד שהוא מאוד low-fi כזה שנותן את התחושה של החשמל. לזה תווסף הבאס, התפקיד שלו מאוד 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 נוסע. ויש עוד כל מיני סינטים שהוספתי שנותנים את האווירה הנכונה. מאוד חלומי, מאוד מעודכן. כל האווירה של build your dream, של חלומות. הדבר הכי מגניב שעשיתי פה, הקלטתי את סינגולדה עם כל מיני סוגים של גיטרות. בסוף השארתי רק את הגיטרות האלה. זה גיטר אחד אפילו, אין פה שניים, יש פה מיקרופון חדר ומיקרופון מגבר. שמתי עליהם טרמולו, שמרפרר בדיוק לתנועה של הבאס ששמענו מקודם. כל הדבר הזה יצר תנועה סופר סופר מעניינת ומגניבה. עמית שאולי המהממת הורידה פה שירות נהדרות. ויצא גרסה סופר סופר מגניבה, חדשנית, מרעננת לשיר מאוד מאוד ישן, וזאת התוצאה הסופית.